אגב, תבדוק מתוך כל מה שהוא אומר, איזה הוכחות יש לו למה שהוא אומר, ועד כמה ההוכחות האלה מחויבות ועד כמה אפשרויות. יכול להיות שיש לו 100 הוכחות, אבל יש הוכחות שזה פירוש, יש הוכחות שזה נראה, שיש הוכחות שזה שמועה, שיש הוכחות שזה תצלום, שיש הוכחות שזה תצלום מקרוב, יש הוכחות שזה תצלום מרחוק, יש הוכחות שזה הקשר, יש כל מיני דברים. ולפי זה אתה כבר רואה איפה יש פרצות, איפה יש פרצות, פרצות בהוכחה. עכשיו, ככל, בוא נלך לככל ואחר כך תמשיך את השאלה. בעיקרון, ככל שאתה ביום יום תיקח דברים שנראים לך כנכונים ב-100%, לך, נראים נכונים ב-100%, ואתה תלמד איך להפוך אותם מנכונים ב-100% ללא נכונים בכלל, או לאולי נכונים, ככה אתה מגדיל את הסיכוי שכשמי יביא לך, הנה, הנה, מה פתאום? זה בדיוק כמו שדיברנו קודם, בדיוק אותו דבר. אתה צריך להגיד לך, אם אני הייתי רואה תמונה שלי שם, איך אני הייתי יכול לשכנע את עצמי שאני לא שם? ואם נגיד אני הייתי רואה תמונה של מישהו שם, מה, איזה שאלות אני צריך לשאול את עצמי כדי לגרום לעצמי להטיל בזה ספק? בדרך זה אתה מוצא את הפרצות, אז מרגע, זה מחויב למה? כי הוא נראה ככה, כי הוא דומה לזה, כי פה, כי שם, אתה מבין? באופן כללי, מה בעצם, מה מהות השאלה שלך? מהות השאלה שלך? זה איך להפוך מחויב לאפשרי. מי שאומר, תקשיב, אתה עשית ככה, הנה, מחויב, הוכחה. אתה אומר, רגע, איך הופכים את המחויב הזה לאפשרי? או אחר כך אפילו יותר מקצוען, איך הופכים את המחויב לבלתי אפשרי? אז קודם כל נהפוך את זה שזה יכול להיות, יכול לא להיות, אחר כך עוד בכלל צריך להכניס לו לראש מחשבה שזה לא אפשרי, שזה בכלל אני, זה לא יכול להיות אני. עכשיו, מי נותן לך את הכוח למצוא את כל הפתרונות האלה? האמת המוחלטת, לא האמת היחסית, המוחלטת. הבנת? תראה, בהנחה שלא עשית את מה שאומרים שעשית, זה בכלל, לא, עדיין יש בעיה, כי יש ראיות. עדיין יש בעיה, כי יש ראיות, אתה צריך לדעת להתמודד עם הראיות. פחות בעיה. כן, אבל אם מביאים לך ראיות, אתה צריך לראות איפה, כאילו, הרבה פעמים נגיד לא עשית פשע, מביאים ראיות שעשית אותו. אתה עדיין צריך להתאמץ להוכיח שלא עשית אותו, למרות שלא עשית, אתה צריך להוכיח שלא עשית, כי אומרים, הנה, יש תמונה שעשית. מישהו לקח את הטביעות האצבע שלך במאגר הביומטרי ושתל בזירה, אתה עשית. עכשיו, ואתה צריך להגיד, רגע, אבל אולי מישהו גנב את זה את הטביעת האצבע שלי, תוכיח שזה אני. כאילו זה פועל השני הצדדים. בכל מקרה, אז תסתכל. מי שעומד להגנתך במקרה הזה, זאת האמת המוחלטת. אתה צריך לקחת את הסיפור, ולבדוק אותו ביחס לאמת המוחלטת. עכשיו, מה זה אומר ביחס לאמת המוחלטת? כל מה שאומרים לך, מי אמר זה נכון? מי אמר שזה נכון? מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון? אולי ההפך נכון? אולי ההפך נכון? כל דבר, כל פרט מהסיפור. עכשיו, ברגע שאתה שואל מי אמר שזה נכון, זה בעצם להצמד לאמת המוחלטת. ברגע שאתה שואל מי אמר שזה נכון, אתה אומר, זה יקפוץ לך תשובה. החושים אמרו שזה נכון, הוא אמר שזה נכון, ככה זה הגיוני. כל מיני תשובות כאלה, ולפי זה אתה רואה איפה יש נקודות תורפה בסיפור. אני אנסה להקשות. דוגמה מולי עומד האדם שמעיד, מעיד על המעשה שעשיתי, והוא אומר, עשיתי 1, 2. הוא אומר, עשיתי 1, 2, 3, ואני רוצה לסתור את זה. בוא נאמר שכן עשיתי 1, 2, 3, ואני רוצה להטיל ספק בזה. קודם כל הכי קל להגיד, קודם כל אם מישהו אומר שעשית, זה לא אומר כלום, אז מה אם הוא אומר? תראה, תלמד משהו, תלמד, תראה. אם מישהו אומר, תראה, נגיד שמישהו בא לבוס שלך, אומר, הוא עשה, אני ראיתי שהוא עשה ככה וככה. עכשיו, אם אתה נגיד, ישר תגיד לא נכון, אני תגיד ישר לא נכון, אז יגידו, אה? עכשיו, למה זה חשוב לדעת איך לשקר? למה זה חשוב לדעת איך לשקר? עכשיו נלמד אותו איך לשקר, אבל למה זה חשוב לדעת איך לשקר? כי אתה בכל מקרה משקר. הכתבים מה גורם לך לשקר. אסביר לך לדוגמה איך אתה עושה מניפולציה לבן אדם. נגיד שמישהו בא, הוא אומר לבוס שלך, אני ראיתי אותו עושה ככה וככה. אם אתה תגיד לא נכון, הבוס שלך אומר מי אמר, אולי זה כן נכון. אז מה לדוגמה, מה אתה עושה? סתם מניפולציה קטנה. קודם כל אתה צריך להגיד משהו שגם הבוס שלך יחשוב שמה שאתה אומר זה נכון. לדוגמה, נגיד הוא אומר, נגיד שהוא אומר, הוא עשה ככה וככה, אתה אומר, נכון, אני רואה שהוא אומר שעשיתי ככה וככה.
אבל זה לא אומר שזה נכון. עכשיו, כי אם אשר אמרת לא נכון, אבל אולי זה כן נכון. אתה צריך להגיד משהו שהוא, שהבוס שלך אני רגע, הוא אומר משהו נכון. אם אתה אומר משהו אומר זה לא נכון, אתה ישר הגעת מהדעה שלו לדעה שלך, שמת את עצמכם שווים, תלמד משהו. מה יותר חזק? כמו שאני רוצה לבקש חופש, כאילו, ואז אני אומר לו, נכון שאתה מסכים איתי שמגיע לי חופש, ואז אני אומר לו, עכשיו אני רוצה חופש. נניח, משהו כזה, תראה, תסתכל, מי שאומר, הוא עשה ככה וככה. כן, סל, תראה. מי שאומר, הוא עשה ככה וככה. אוקיי, עכשיו נגיד לא נכון, נגיד. עוד פעם, זה גם תלוי בהרבה פרמטרים, וזה רק עוד לך כיוונים למחשב, אם נגיד לא נכון, אולי זה כן נכון. אוקיי. נכון, הוא אומר שעשיתי ככה וככה, כן, ומה אתה אומר, ולמה, ומה ראית, מה ראית, כן, מה ראית? אתה כאילו משחק אותה כאילו סתם, אתה בא לעשות ממנו בכלל צחוק, כן, מה ראית? אוקיי, תקשיב, הבן אדם הזה הזוי, כאילו, בלפן רציני נגיד, אבל עוד פעם, שים לב, כי אתה נותן מקום גם לדעה של השני. מה שאני אומר כרגע זה לא מחויב, יש מצבים שאולי עדיף לא לעשות את זה, אבל כאופציה, לפעמים עדיף לך לתת, להגיד, אני מבין שהוא אומר ככה וככה, אבל זה שהוא אומר ככה וככה, זה לא אומר שזה נכון, זה אומר שהוא חושב ככה וככה. אם אתה שאומר, זה לא נכון, אולי זה כן נכון. לא, אני מבין שהוא אומר ככה וככה, והוא טוען שהוא ראה. אבל זה לא אומר, רגע, שנייה, אבל זה לא אומר שזה נכון. עכשיו, מה המוח מבין? רגע שאתה מסכים עם הדעה של השני, אז כאילו אתה לא שללת את השני, אתה אמרת כן, הוא אומר ש. הוא טוען ש, אבל... עכשיו, אז המוח של השומע השלישי, הבוס שלך לצורך העניין, במוח שלו אומר, רגע, מה שהוא אמר, כאילו, הוא לא ישר התגונן, הוא הסכים עם זה אפילו. אלא מה, הוא הוסיף על זה משהו. הוא הוסיף משהו, להגיד, זה מול זה, הוא צריך לבחור. אתה נותן לו פתרון שהוא לא צריך לבחור. אתה אומר, אין בה, אתה יכול לקבל את מה ששנינו אומרים. תבין שהוא אומר ככה, אבל באמת לא קרה ככה. אם הוא אומר, קרה ככה. אתה אומר לו, לא קרה ככה, עכשיו הבוס נמצא בקונפליקט, מה אני צריך להגיד, שקרה או לא קרה? אתה פותר לו את הקונפליקט, אתה יודע, זה אין פעם קונפליקט בכלל, תבין שהוא אומר שקרה, אבל באמת לא קרה. וואלה, פתרנו את הקונפליקט, אין שום קונפליקט, הבוס שלך לא נמצא בכלל בקונפליקט. למה אני נגיד להסביר לך איך לשקר לצורך העניין? לפעמים גם עדיף לא לעשות את זה, כי מסיבות כאלה לאחרות, אבל בכל, למה אני מסביר לך? כי המוח שלך עובד ככה. כי הרבה פעמים כשמישהו מסכים איתך ואחר כך אומר לך את ההפך, אתה נופל במלכודת הזאת. כאילו זה לדוגמה מלכודת של המוח, אוקיי? עכשיו, לפני שאתה המשיך לשאול, עכשיו דבר נוסף. אתה צריך לשאול את עצמך, יש כאן עוד כמה וריאציות, אתה צריך לשאול את עצמך איזה דברים טובים יכולים לצאת לבוס שלך מזה שהוא יקבל את הגרסה שלך. ולהשתמש בהם, קודם כל תמצא את הרשימה. דבר נוסף, איזה דברים רעים יכולים לצאת לבוס שלך מזה שהוא לא יאמין לך. גם אותם אתה צריך לדעת, כדי להפעיל עליו לחץ, בצורה כזו או אחרת. תכף ניכנס ליותר פנימה. דבר נוסף, איזה דברים טובים יצא לבוס שלך מזה שהוא יאמין לזה שמדבר עליך? איזה דברים טובים יוצא לו מזה שהוא יאמין לו? ואיזה דברים רעים יקרו לו אם הוא יאמין לו? אתה צריך גם לבדוק את האינטרס, כי בסופו של דבר, זה גם לא כל כך משנה מה האמת, זה משנה מה הבוס שלך רוצה לחשוב שהאמת. אוקיי? ולפי מה הבוס שלך רוצה לחשוב שהאמת? לפי אינטרסים שלו. אתה רוצה לבדוק מה האינטרסים שלו, בדיוק הוא בכלל רוצה להרגיש טוב, זה לא משנה לו בכלל מה קרה רוצה להרגיש טוב. אתה צריך לבדוק איזה דברים טובים יצא להם הוא יאמין לי, איזה דברים רעים יקרים הוא לא יאמין לי, איזה דברים טובים יצא להם הוא יאמין לו, איזה דברים רעים יקרים הוא לא יאמין לו. ואז אתה יודע גם איפה אתה יכול נגיד להפעיל לחץ. אם לדוגמה, נגיד אתה יודע שהוא חבר, שהבוס שלו חבר של הבן אדם הזה, אתה יודע שיש לו אינטרס להאמין לו, כי אם הוא לא יאמין לו, נגיד זה להם על החברות שלהם, זה נגיד יכול לסכסך ביניהם סכסוך אישי. אתה צריך לדעת שאתה פה נלחם לא רק בסיפור של הורות, אתה גם צריך לפתור את הקונפליקט של החברות. אז לדוגמה, אתה אומר לו, תראה, אל תכעס עליו שהוא אומר את זה, אבל תבין אותו, הוא לא מתכוון לזה, הוא רק אומר, נגיד, תבין? אתה יש השפעות בעל לפתור. ואז עכשיו אם נגיד, תבין את הכוונה? צריך לדעת שאתה מתמרן פה לא רק מול האמת ומול הגרסה, אתה מתמרן גם מול האינטרסים של השופט, לאיזה גרסה הוא מעדיף להאמין לפי היתרונות והחסרונות למה הוא ירצה להאמין. למה? כי בסופו של דבר זה אמת יחסית, זה באמת מוחלטת. ולמי הוא יאמין בסוף? למי שהוא יחשוב שזה יותר מחויב, ולפי מה הוא יחשוב שזה יותר מחויב? חלק מהסיבה
זה גם לפי מי שיהיה לו יותר אינטרס. דבר נוסף, אתה צריך למצוא עוד דבר, אתה צריך למצוא איזה סיבות יכולות להיות לאותו אדם שמלכלך עליך, ללכלך עליך, איזה סיבות. ואז אתה בעצם צריך לעשות את ה... ואז בעצם מה שאתה צריך להעביר את הפוקוס... לסיבות. בדיוק, לסיבות. תראה, אני מבין שככה וככה את הסיבות, אבל זה שהוא אומר זה רק בגלל הסיבות, זה לא בגלל שזאת האמת. יש דרך אגב עוד סוג של חצי מניפולציה בעניין. לפעמים, אם אתה רוצה להתכחש לאיזה גרסה, עוד פעם, תלוי בהקשר, לפעמים אתה רוצה להתכחש לאיזה גרסה, עדיף לך לדעות בחלק ממנה. תראה, זה שהוא ראה אותי שם, זה לא אומר שככה וככה, זה כבר פירוש שלו. אם תגיד, זה לא נכון, זה שהוא אומר, זה לא קרה, אז למה הוא אומר את זה? תראה, אני מבין שהוא ראה אותי הולך שם, אבל זה שהוא ראה אותי הולך שם, ואחר כך הוא בראש לו כבר פרש פירושי, מעניין מאוד, בוא נבין למה הוא פרש את זה, אולי הוא מסתיר משהו שהוא עשה. תבין? באמת חשוד, למה הוא חושד בי? אתה יודע, הוא בכלל החשוד, בכלל תהפוך אותו לחשוד. עוד פעם, אני כאילו נתתי לך עוד סוג של וריאציה, שאם אתה מסכים משהו קצת, זה דברים, צריך לראות לפי ההקשר, אבל בעיקרון לפעמים אם אתה מסכים קצת, אז אומרים, אוקיי, בסדר, הוא לא מתכחש להכל, אוקיי, הוא אפילו מודה קצת, אז אין לו מה להסתיר, או כל מיני כאלה. צריך לראות לפי, לפי מה שהמוח של השומע, מה שנראה לך שהוא יקבל יותר. מה אתה רוצה לשאול עוד? להשאיר מהצד שזה שמתלונן עליי למשל, אני הוא החבר הכי טוב שלי, או שזה קורה במשטרה. זה שמתלונן עליך הוא חבר שלך? לדוגמה, או שנגיד זה קורה במשטרה. הוא היה החבר שלך או הוא חבר שלך? שהוא חבר שלי ברגע הזה, ואם אני אגיד עליו כאילו משהו משולד, משהו... אז למה הוא מתלונן עליך? זה רק... זה רק איזה דימוי. אוקיי. שהוא... הוא מתלונן עליי שעשיתי לו משהו. הוא לא יכול לעבור על זה בשתיקה. אוקיי. ואז עכשיו... בהנחה שאתה לא רוצה לדפוק גם טור שמתלונן עליך. כן, בהנחה שאני יש לי... אז אתה צריך למצוא, אני הבנתי אותך. אני הבנתי. כן, הבנתי שאלה. יפה, אז בוא נתקדם לתשובה. אני הבנתי מהר מאוד את העניין. הוא אומר כזה דבר, בהנחה שמישהו מלכלך עליך, אתה רוצה לצאת נקי בלי ללכלך על השני שלכלך עליך. לכאורה, זה עוד יותר מורכב. למה זה עוד יותר מורכב? למה לכאורה זה יותר מורכב? כי להגיד, הוא מלכלך עליי סתם, זה בעצם מלכלך על זה שלכלך. אז מה עושים? צריך למצוא גרסה שבה, למרות שהוא מלכלך עליך, הוא עוד יצא בסדר. זאת אומרת, כאילו, לדון אותה לקו זכות. תראה, הוא לא באמת מתכוון למה שהוא אומר, פשוט העלום קשה, הוא חווה, הוא נפגע, הוא כל מיני סיפורים כאלה ואחרים, אתה מבין? עכשיו, מה האמת? שלהגיד, מה שהוא אומר עליי זה לא נכון, זה בעצם להגיד הוא משקר, אז מהיבט הזה אין איזה פתרון, אמרת שהוא שיקר. אלא מה? שאתה צריך למצוא, לדון אותה לקו זכות. איזה קו זכות, איזה מניעים טובים או מניעים שיכולים להיות מוצדקים, יכולים להיות זה שהוא לכלך עליך. מה שאתה צריך להגיד, הסיבה שהוא עושה את זה זה בגלל המניעים האלה והאלה. בכל מקרה אני צריך להמציא את זה שהוא לא, מה שהוא אומר זה לא נכון. כן, עכשיו רצוי מאוד גם כן שתמצא אינטרס מאוד הגיוני ללמה הוא אומר עליך את מה שהוא אומר. עכשיו וגם פה, תמיד, לכל דבר יש קשר בה, לכל דבר יש פה איזה עוד תוספת, כי אתה גם צריך לראות, נגיד, נגיד לדוגמה, רק שתבין איך זה עובד. נגיד שהוא יכול להגיד, אתה יודע למה הוא אמר עליך ככה? כי יש עכשיו שלוש אפשרויות להשאיר את המשפט. איזה גרסה עדיף לך הכי להגיד? את זה, את זה או את זה. אתה יכול להגיד, עדיף לי הכי להגיד מה שישמע הכי אמין. אבל יש עוד שיקול, חוץ ממה יישמע הכי אמין, זה גם כן מה הוא רוצה לשמוע. כי יש נגיד אינטרס מסוים שהוא יכול להזדהות איתו יותר. למה? כי מישהו עשה לו את זה בעבר, כי הוא יכול להזדהות עם זה יותר רגשית. אתה גם צריך גם לדעת משהו מסוים, שלפעמים אתה יכול להביא מניעים הגיוניים, אבל עדיין עדיף לך לבחור את המניע שהשומע יש לו יותר אינטרס להאמין לגרסה הזאת. למה? כי זה עושה לו יותר טוב בגלל דברים כאלה ואחרים. לדוגמה, דרך לדוגמה, נגיד ש... סתם דוגמה, נגיד שמישהו אומר לך משהו, ואז אתה אומר, טוב, למה הוא אמר את זה? תראה, אתה יודע למה הוא אמר את זה עליי? תראה, כולנו בני אדם, יש לנו את הקשיים שלנו וכו' וכו'. אז אתה אומר דרך, וכאילו דרך זה אתה בכלל מוצא את הסבר ללמה הוא לכלך עליך, נניח. עכשיו, כשאתה משתמש בהסבר הזה, אתה בכלל מדבר עם השומע, אתה מדבר עם השומע, ואתה כאילו מנסה לגרום לא לרצות להקשיב לך למה,
כי מה שאמרת לו זה בעצם דברים שגורמים לו להרגיש טוב. לדוגמה, כשאתה אומר לו, תראה, כולנו בני אדם, כולנו חווים קשיים לפעמים בחיים וזה, וזה בכלל מגלה אמפתיה כלפי זה ששומע אותך. אז הוא בכלל מתחיל לאהוב אותך, למה? כי אתה בכלל כאילו מראה לו שאתה, כאילו, תראה, אנחנו, כאילו, אתה בכלל כאילו גורם לו להרגיש טוב עם עצמו. ואז יש לו אינטרס אחר כך להגיד, כן, כן, נכון, זה בגלל זה. למה? כי אם הוא יגיד, אתה לא צודק, אז אולי גם מה שאמרת קודם אתה לא צודק, ואז הוא פספס את הטוב שהוא הרגיש מה שאמרת לו. אני אקצין את זה, אני אחדד. מי הבין את זה? אתה אמרת את זה? נראה לי שכן. מה הבנת? כאילו שאתה מתחיל להזדהות איתו בדברים טובים, לא, כאילו, שזה, כאילו זה אותו משותף, ואז אחר כך קשה לו לחלוק על מה שאתה אומר, כי כאילו הוא מחבר את ההזדהות שלו איתך עם הטוב שיש לו. נכון, בוא נחדד את הדבר. נגיד לדוגמה שאתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, באופן כללי, אתה בודק מה הוא רוצה. הוא נגיד רוצה נגיד להרגיש שהוא אבא טוב. אני סתם, אבא טוב. החוקר רוצה להרגיש שהוא אבא טוב. עכשיו אתה צריך למצוא טענה, להביא איזה תיאוריה, שכשאתה תגיד אותה זה יגרום לו להרגיש שהוא אבא טוב, ואחר כך לגרום לו להגיד, ואתה יודע למה הוא אמר לי ככה וככה? בגלל התיאוריה הזאת. עכשיו אתה צריך להגיד לו איזה משהו. שיגרום להרגיש שהוא אבא טוב, וכאילו להביא איזה תיאוריה שתגרום להרגיש אבא טוב, ובתוך התיאוריה הזאת להסביר אותה, ובגלל זה הוא אומר ככה וככה. נגיד, דוגמה. אוקיי? עכשיו, לבן אדם ברגע שאתה גרמת לו להרגיש טוב בהקדמה שנתת, יש לו אינטרס להסכים איתך גם בהמשך. למה? כי אם הוא אגיד לך לא נכון, אתה צודק, מה שהוא אומר עליך זה באמת קרה, נגיד, זה כביכול שומט את הקרקע מתחת מה שאתה פרגנת לו קודם. אתה מבין? זה כאילו דפק את עצמו. לכן המוח שלו מתחיל לרצות להסכים איתך, למה? כי התיאוריה שלך מתאימה לו. עכשיו אני אגיד לך דבר נוסף, עוד דבר נגיד לך. אם נגיד לדוגמה היית הבן של החוקר, מה החוקר היה עושה? היה מוצא את הדרך להוציא אותך החוצה, נכון? אני אלך איתך יותר מזה, נגיד שהוא מאשים את החוקר עצמו במשהו. החוקר עצמו אומר, עזוב, לא קרה כלום, סע לשלום. יפה. מה ההבדל? ככל שהחוקר או הבן אדם אוהב יותר את הנחקר, ככה הסיכוי שהוא יגונן עליו גדל יותר. נכון? זה הגיוני? או במילים אחרות, אתה צריך לגרום לו לאהוב אותך. לאותו בן אדם שחוקר אותך לאהוב אותך. איך אתה גורם לו לאהוב אותך? על ידי שאתה בודק מה האינטרסים שלו, ואתה ממלא לו אותם. לדוגמה, הוא רוצה להרגיש כוח, תן לו להרגיש כוח. הוא רוצה לחשוב שהוא חכם, תן לחשוב שהוא חכם, וכו' וכו' וכו', תן לו לאהוב אותך. אבל תשים לב משהו מעניין, אבל אתה צריך לעשות את זה בחוכמה, שלא יהיה מצב שאתה עושה לעצמך מלכודת פה, למה? כי יכול להיות מצב, נגיד שאתה תגיד לו, כן, אתה חכם וזה וזה, ואז בגלל זה הוא ירצה בסוף להפליל אותך, כי כך הוא חושב שהוא יוצא עוד יותר חכם. אתה צריך לעשות לו, נגיד הוא רוצה לחשוב שהוא חכם, אתה חכם, אבל איכשהו ליצור את זה, אתה חכם, ואתה מבין שזה לא בדיוק קרה. אז תגיד, עצרת לו פתן, נכון שאתה רוצה לחשוב שאתה חכם? אוקיי, אז אתה צריך להבין שזה לא בדיוק קרה. כי אם אתה תגיד, לא, זה כן קרה, מה, אתה לא חכם? כל מיני כאלה. עכשיו, ככל שתדע יותר טוב איך אנשים עובדים עליך, ככל שתדע יותר טוב איך אתה עובד על עצמך, ככה תדע יותר טוב איך לשחק במוח של אחרים, אם תרצה. הבנת? למה? כי יש המון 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 פרצות למוח, המון פרצות למוח, המון המון. המוח זה לוקח דבר יחסי, מתייחס אליו כן מוחלט. ויש המון סיבות למה הוא עושה את זה, המון אינטרסים, המון סיפורים קוראים שם. המוח לא באמת רואה את האמת כפי שהיא. יש לו מלא שיקולים, מלא עניינים, מלא פחדים ודברים שדוחפים אותו לחשוב את מה שהוא חושב. ככל שתבין את זה יותר, ככה בזמן אמת תדע לתמרן יותר טוב, אם תרצה. למה הוספתי את האם תרצה? כי לא תמיד אתה רוצה לתמרן, לפעמים אתה אומר, בוא נלך על הגרסה הזאת, בוא נגיד שזה ככה, בוא נראה מה יהיה נגיד, או לא, לא תמיד בא לך להתאמץ, אתה אומר, בוא נגיד שהוא צודק, אז מה? בוא נבחר את האופציה שאני יוצא לא בסדר, גם זה אופציה, אפשר גם להגיד, לא בא לי ללחם. לפעמים יכול להיות שמאשימו אותך משהו שלא עשית, אתה אומר, בוא נזרום עם זה, בוא נגיד שעשיתי את זה, בוא נראה מה יקרה. סתם, בוא נזרום. גם אופציה. כן. אם זה תובע בבית משפט, למשל, שהוא
מקבל קידום על בסיס ההרשאות שהוא מבין. אתה נתבע. אתה צריך למצוא אינטרס יותר גדול, אינטרס שאתה חושב שיש לו אינטרס יותר גדול, מהאינטרס שלו לקבל קידום בעבודה. אתה אומר, אם יש לו אינטרס להרשיע אותך, מה אתה עושה? אתה צריך למצוא איזה אינטרס יותר גדול יש לו. לדוגמה, נגיד להרגיש אדם מצפוני, להרגיש אדם מוסרי, נגיד לדוגמה, נגיד שאתה יודע, נגיד שהוא מפחד מהמוות, אז אתה איכשהו צריך לשתות במחשבה, נגיד לדוגמה, יש בעולם הזה מידה כנגד מידה, ומי שמשקר אחרים, אחר כך אלוהים מעניש אותו, נגיד. אתה לא אומר לו את זה פרסונלית, כדי זה כאילו אמרת בצורה עקיפה, נגיד. אתה מבין? ואז הוא אומר, רגע, נכון, אני רוצה קידום, אני מפחד מאלוהים. כל מיני כאלה, או נגיד משהו נוסף, נגיד שהוא לא מפחד מאלוהים. אז אתה איכשהו דוחף בשיחה, אתה יודע, תלוי בהקשר בזה, נגיד לדוגמה, נגיד, כולנו רוצים להתקדם בחיים, אבל בינם צריך שההצלחות שלו יהיו אמיתיות ולא במניפולציות. תבין? רגע, מה? כי, לא, כי מי? יש אנשים מניפולטיביים שמתקדמים לחשבונם של אחרים והם אפסים. מה, אני אפס? מה, אני מתקדם לחשבונם של אחרים? לא, אני לא אתקדם לחשבונו. תבין? כל מיני כאלה. עוד פעם, אתה מזהה את הרצון שלו, ואז או שאתה יוצר מחויב יותר גדול, או שאתה לוקח אינטרס יותר גדול שלו ואתה משתמש בו, או שאתה גורם לו להטיל ספק ברצון שלו. או, מה זה להטיל ספק?